היום זה מחר שאתמול פחדתי ממנו עכשיו אני יודעת למה עכשיו אני יודעת כמה כמה זה טיפשי לבחור מהדברים שלא חיים יותר מ-12 שעות עכשיו אני יכול לקחת קו ישיר כל התחנות בדרך לוותר עכשיו אני יכול לשבת ולכתוב עוד שיר אתה זה אני והשיר הזה שייך לשנינו עכשיו אני יודעת למה עכשיו אני יודע כמה כדאי לשיר את הדברים של החיים יותר מ-12 שעות עכשיו אני יכול לקחת קו ישיר על כל התחנות בדרך לוותר עכשיו אני יכול לשבת עכשיו אני יודעת כמה כמה זה כדאי לחיות